היי חברים, קוראים לי קייסי. הצטרפו אליי לתרגול קצר בלי לקום מהמזרון. טוב, נתחיל את היום בתרגול בוקר קצר. כל מה שאתם צריכות וצריכים זה מזרון. בלוקים אם יש לכם, זה יכולה להיות צמיחה, ריפוד לברכיים או כל דבר שינעים לכם את התרגול. בואו נתחיל. נתחיל מישיבה נוחה. כל דבר שהוא נוח בשבילכם, אפשר להניח בלוק מתחת לישבן ואפשר שלא. תניחו ידיים על הברכיים ולכמה רגעים רק תעצמו עיניים. קחו שאיפה עמוקה. ונשיפה תנו לה להתרוקן לאט לאט. שאיפה עמוקה. נסו להרגיש איך החוליות בין הצוואר ובשדרה מתארכות בשאיפה הזאת. ובנשיפה לתת לאגן להיות קצת יותר כבד. עוד אחת כזאת, שאיפה עמוקה. בנשיפה תוציאו מהפה, אפשר עם צליל. תסכימו לעצמכם לכמה דקות הקרובות פשוט להתמסר. להרגיש את הגוף, לנוע מתוך הקשבה וסינכרון עם הנשימה. הביאו את כפות הידיים אל מרכז החזה, הניחו כוונה כלשהי, אולי ליום טוב. אולי לכל דבר שיטיב איתכם. ניקח שאיפה ונשחרר. לאט לאט פיתחו את העיניים, תנו לידיים לעלות למעלה מהצדדים, שאיפה עמוקה אוויר נכנס. מהנשיפה מרפקים על הצדדים, פתחו את האצבעות. שאיפה ידיים עולות, מבט עולה למעלה, אוויר נכנס. נשיפה מרפקים על הצדדים, לב פתוח, אצבעות פתוחות. פעם אחרונה כזאת, שאיפה ידיים עולות מעלה, מבט עולה. ובנשיפה מרפקים על הצדדים, פתחו אותם רחב. תנו לידיים להיפתח החוצה, תביאו את יד ימין מתחת ליד שמאל. פיתול, זה יכול להיות פיתול כפול, חצי פיתול או ממש פיתול כזה גב אל מרפק. בשאיפה תרימו מרפקים, הביטו גבוה למעלה. בנשיפה תנו למרפקים לרדת אל המזרון, אם הם נוגעים בקרקע תדחפו את הקרקע כדי להפריד בין השכמות. עוד שתיים כאלה, שאיפה מרפקים עולים. ונשיפה נוריד אותם למטה, עד סוף הנשיפה. פעם אחרונה, שאיפה מרפקים עולים. ונשיפה יורדים מטה. עם השאיפה הבאה נחזור למעלה. נפתח את הידיים, שמאל נוחתת אל המזרון, יד ימין באה מעבר לאוזן, כפיפה צידית, תביטו על קצות האצבעות, אפשר לסובב פה את שורש כף היד מעט לצד אחד ולצד השני. שאיפה עמוקה. ובנשיפה מרפק ימין הולך אחורה, ניקח את זה עוד פעם אחת אל האורך, מבט אל קצות האצבעות. ובנשיפה מרפק ימין אחורה, פותח בית חזה. תניחו את כף יד ימין מאחורי הגב על המזרון, יד שמאל עולה למעלה, בשאיפה אורך, ונשיפה ניקח את זה לפיתול. נסו להעביר משקל קדימה, במקום להישען על היד האחורית. בכל שאיפה תמצאו מקום להתארך לתוכו, ובנשיפה מהפופיק מעלה נסו להעמיק את הסחיטה. שימו לב שעדיין יש אוויר בריאות. עם השאיפה הבאה, מבט חוזר לפנים. יד ימין עולה למעלה, ושוב נקפוף שמאלה, רק שהפעם נתעלה על הברך. מבט פונה למעלה, יד ישרה. נשימות עמוקות לצלעות צד ימין, ונסו לפתוח עוד קצת כתף אחורה, בית חזה אל התקרה. שאיפה. נשיפה נחזיר שוב את יד ימין על המזרון, הפעם יד שמאל עולה למעלה, נניח אותה מאחורי עורף, מרפק בצ'כי פתוח. יכול להיות שמספיק פה, ויכול להיות שנדחוף מכף היד כדי להרים את האגן למעלה ולהתרומם להקשתה. בית צ'כי פתוח, עוד שתיים. אחת. נוריד את האגן אל המזרון, נשלח את יד שמאל אל האלכסון הימני, גם את יד ימין נוריד את הראש. נסו להניח את הסנטר או את המצח על הברך ולדחוף אחורה בעדינות את הישבנים לתוך הקרקע. חזרו אל המרכז, ידיים מטיילות לפנים ובגב עגול שוב נעלה למעלה. שאיפה מרפקים, ידיים עולות למעלה ובנשיפה מרפקים נפתחים. פרסו את הידיים החוצה, הפעם יד שמאל מתחת ליד ימין.
פיתול 1 או 2, מה שתחליטו. שאיפה, מרפקים עולים למעלה. נשיפה, נוריד אותם מטה. נסו להפריד בין השכמות. שאיפה, מרפקים עולים. בנשיפה יורדים מטה. פעם אחרונה כזאת, שאיפה, מרפקים עולים. בנשיפה יורדים. עם השאיפה הבאה נעלה חזרה. ונפתח את יד ימין הצידה, יד שמאל אל הכפיפה הצידית, מבט על קצות האצבעות. ננסה להשאיר את הסנטר, פונה למעלה, צוואר ארוך, שאיפה עמוקה. הנשיפה, מרפק שמאל הולך הצידה, ממש ננסה להביא את בית החזה עוד לכיוון השמיים, התקרה. שאיפה אל הצד, מבט על קצות האצבעות, ובנשיפה מרפק שמאל הצידה. נניח את כף יד שמאל אל המזרון, ויד ימין עולה למעלה, קודם לשאיפה ואורך. בנשיפה נפתל יד אל ברך, משקל עובר קדימה אל הישבנים, גוף זקוף, שאיפה לאורך. בנשיפה נפתל עוד קצת. עוד 2. 1. מבט חוזר לפנים, יד שמאל עולה למעלה ונכפוף ימינה, רק שהפעם מתוך התלייה על עצמנו. מבט לשמיים, לתקרה, בעיקר לקצות האצבעות. ועוד קצת כתף אחורה בניסיון לפתוח את בית החזה. שאיפה. נשיפה, נחזיר את כף יד שמאל אל המזרון, יד ימין עולה למעלה, נניח את כף היד מאחורי עורף, מרפק עולה לתקרה. אולי מספיק להישאר פה, או לדחוף מהיד, לעלות למעלה, להקשתה. כף היד של המזרון חזקה, עוד שאיפה. נשיפה, נחזור לישיבה. זאת הזמנה לנסות בלי ידיים לעבור למידת 6. זה ממש לקחת תנופה, להעביר את המשקל ולפתוח את הידיים. אם זה פחות עובד לכם, הכל בסדר. נעבור לעמידת 6. עמידת 6, אצבעות פרוסות, רגליים ברוחב האגן. ניקח שאיפה, נרים מבט ונקשיב. ונשיפה, סנטר נכנס פנימה. נסו להביא את התנועה מהסנטר. שאיפה, סנטר עולה למעלה. התנועה הייתה תנועה, אבל אם נכוון את הכוונה שלנו לחלקי גוף שונים, התחושה שלנו תשתנה. עוד כמה פעמים כאלה, בכל שאיפה, בית החזה נפתח. בנשיפה, נכנס פנימה. שאיפה, מבט קדימה, בית חזה פתוח. ניקח את הידיים לפנים על הפאפי פוז. אגן מעל הברכיים, סנטר או מצח למטה. יכול להיות שבהתחלה זה too much. אולי עדיין מוקדם מדי להניח את הסנטר. תנו לאגן להיות גבוה ולבית החזה לשקוע. בכל נשיפה בתי השכי פתוחים ומשהו בלב משתחרר למטה. שימו לב שהלסתות לא מוחזקות, שיש אוויר בריאות, עוד שאיפה. נשיפה. תרימו את המבט מעט קדימה, תשחילו את יד ימין אל הטרד דנידה. אפשר להישאר כאן עם כף יד שמאל על המזרון, זה ממש טוב. או להעביר את היד בעדינות אל מעבר לאגן, לתפוס את המותן. תוך כדי הישענות על הכתף ולחיצת גב כף היד על המזרון, משם אולי רגל שמאל גם מתיישרת אחורה. נחפש את היציבות שבאה מהבטן. הכל בסדר, תמיד אפשר להחזיר את היד אל המזרון ולתמוך, ולהחזיר את הברך אל הקרקע. עוד שאיפה. נשיפה. את כף יד שמאל נוריד ליד הפנים, ממש סמוך לפנים. את יד ימין נשלוף למעלה אל הטוויסט, לחפש את הסחיטה מהשדרה העליונה, נביט למעלה לקצות האצבעות, שאיפה. נשיפה, נניח את יד ימין ומיד נרים את רגל שמאל אחורה. ניקח כאן שאיפה עמוקה, נאפשר לגוף להתארך וניישר את יד ימין לפנים. בנשיפה ברך אל מרפק. נסו להפריד בין השכמות, שאיפה להתארך. נשיפה ברך אל מרפק. בשאיפה נפתח פעם אחרונה, יד ימין על המזרון וברך שמאל בא מאחורי ברך ימין. ניתן לישבנים לשקוע אחורה ולשחרר את הראש. תוודאו שאין כאב בברכיים, שההישענות לאחור מותחת את הישבן, וככל שתעגלו את הסנטר פנימה לתוך החזה,
תוכלו להרגיש את המתיחה מתגברת. שאיפה, נבוא לפנים, רגליים נפתחות בעמידת 6, ונרד לצ'טורנגה. מרפקים צמודים לצלעות, חזה למטה, נחזיק פה, מבט לאף. שאיפה, נחליק אל הקוברה, קוברה קטנה, ונשיפה נוריד חזה. שאיפה אל הקוברה. נשיפה נוריד חזה. פעם אחרונה ניקח שאיפה. ובנשיפה נוריד חזה, נדחוף אחורה, חזרה אל הפאפי פוז. מצח או סנטר מטה, יכול להיות שבשלב הזה יש קצת יותר מקום לשקוע. עוד שאיפה. ונשיפה. בשאיפה הבאה תרימו פנים, תשחילו את יד שמאל הפעם. פנימה. רוטציה, סיבוב, מבט למעלה. יד ימין אולי עוברת מעבר למותן, רגל ימין אולי מתיישרת לאחור, בעונות ננצות. נחפש כאן שאיפות טובות, הישענות לאחור, צוואר ארוך. האוויר נכנס. האוויר יוצא. קחו עוד שאיפה. עם הנשיפה תניחו את כף יד ימין סמוך לפנים, יד שמאל נשלפת למעלה. ניקח פה טוויסט גדול, שאיפה טובה. מהנשיפה נניח את כף יד שמאל, נשלח את רגל ימין לאחור לרחף. משהו בבטן נאסף, ולאט נשלח את יד שמאל לפנים. ניקח שאיפה, ונשיפה ברך אל מרפק. ונפתח. כאילו שתי כוחות מנוגדים מושכים אותנו בנשיפה נהדק. ומתוך הלחיצה של כף היד התחתונה ננסה להפריד שכבות. פעם אחרונה, שאיפה. בנשיפה מרפק אל הברך. שאיפה נתארך, כף יד שמאל אל המזרון, ברך ימין מעבר לברך שמאל, הישענות לאחור, אפשר להפריד קצת את הרגליים, זה יכול לעזור. לנשום, להרפות, לתת לאגן להיות כבד. עוד שאיפה. ונשיפה. שוב נבוא קדימה, עמידת 6, רגליים נפתחות, ידיים באות קצת קדימה, צ'טורנגה. אפשר גם להניח בעונות ולהיות כאן, 2, 1, שאיפה לקוברה, בטח הזה פתוח, נשיפה לכלב מביט לאחור. אפשר לנוע מצד לצד. הוא כאן שאיפה. נשיפה, מבט קדימה, צעדים גדולים לקדמת המזרון. ניקח שאיפה להתארכות ונשיפה אל הכפיפה. בשאיפה ידיים עולות מהצדדים, כל הדרך למעלה. נשיפה אל הלב. סמסטיטי. מוזמנים לחזור לישיבה נוחה, לסדר משהו מתחת לעצמות המושב, ולקחת לכם כמה רגעים של נשימה שלווה והתכווננות לקראת היום הזה.